בוקר טוב, הטיפ היומי. הנה תרגיל פשוט וקל שאני עושה כל בוקר כדי להניע את האנרגיה בגוף ולהיות ערני ונמרץ ליום החדש. נתחיל בעמידה עם פיסוק קל ורגליים קצת כפופות. נושיט יד אחת לפנים כשכף היד כלפי מעלה ונתחיל את התפיחות מהכתף במורד היד עד קצות האצבעות. אז נהפוך את היד ונעלה על גב כף היד במעלה היד עד הכתף, ככה פעמיים. אחר כך נעבור ליד השנייה. ככה אנחנו מניעים את האנרגיה של הריאות, מעטפת הלב והלב, ובצד השני של המעי הגס, המחמם המשולש והמעי הדק. נעבור לתפיחות מהחזה על הצלעות ועל הבטן, ככה מלמטה למעלה מספר פעמים. נעבור לתפיחות ברגליים. נתחיל מהאגן לכיוון כפות הרגליים בצידי הגוף, ונעלה מהחלק הפנימי של הרגליים, מכפות הרגליים עד לאזור המפסע. נקפוץ אגרופים בצורה רפויה, ועל קו המפסעה נעשה תפיחות עדינות להנאה נוספת של אנרגיית מרידיאן הכבד. נתכופף קצת וממש מתחת לברך על עצם השוק נעשה תפיחות להנאת מרידיאן הקיבה. מאחורי הברכיים להנאת מרידיאן שלפוחית השתן שעובר לאורך כל הגב. בגב התחתון ממש מעל המותניים, תפיחות עדינות ממש מעל הכליות. ולסיום תפיחות עדינות על הפנים ועל הראש כדי להזרים עוד קצת אנרגיה לחלק העליון של הגוף ולסיים עם חיוך. זה תרגיל מעולה גם להעיר את הגוף כשאנחנו מרגישים תחושת עייפות ונפילת אנרגיה אחר הצהריים. תצטרפו מחר לטיפ הבא.